אנחנו עושות כרגע איפור ערב. נעשה לילוב, כמובן שאנחנו מתחילות מהבסיס, מייקאפ והצללות. נלך על צבעים חומים, מכיוון שלילובה יש עיניים בצבע דבש ירוק. אנחנו נשלב צבעים של זהב, חום וירוק. למעשה ההצללה אנחנו שמים סביב הפנים. הצבע ששמנו לה, מייקאפ ששמנו לה על כל הפנים הוא בשני גוונים פחות מהצבע של העור שלה. וכרגע עם צבעים של האדמה, עם ההצללה, אני מרגישה לה את עצמות לחיים, את המסגרת של הפנים שלה. צידי האף, זה נותן מראה של אף קטן יותר. וכמובן שכל איפור אמור לרדת מעל קו הלסת לכיוון הצוואר. ולמעשה אנחנו יוצאים פה את הבסיס של איפור ערב שלנו. אפשר לראות כאן במרכז הפנים, אני השתמשתי בצבעים בהירים יותר. אנחנו הדגשנו את העצמות הלחיים. שמתי צבע בהיר יותר סביב העיניים כדי להסתיר את הפיגמנטציה שקיימת לילובה סביב העיניים. ולמעשה אנחנו מדגישים את המסגרת של הפנים שלה. בצורה כזו אנחנו מקטינים את הלחיים. ולמעשה הפנים, אנחנו מייצרים מראה של פנים צרות יותר. מה שאני עושה כרגע, אני מדגישה לה את הקו של הגבות. כעיקרון מה שאני עושה עכשיו, אני מדגישה לילובה את הקו של הגבות הטבעי שלה. אני משתמשת בצבע יחסית בהיר, בצבע שקוראים לו טופ, זה צבעים של מקיאז', והגבות שלה הן יחסית עבות, אז אנחנו לא רוצים להדגיש אותם יותר מדי, בגלל זה נשתמש בצבע בהיר, ובצורה כזאת נעברת על הקו הטבעי של הגבות שקיים. בצורה כזאת, עם המברשת סקלפצ'ר אנחנו הדגשנו את הגבות. המברשת סקלפצ'ר היא צרה יותר. אנחנו בונים את ההצללה של העין. הצבעים שאני משתמשת בהם הם חומים, דבש, צהוב וירוק. נשלב בין הצבעים, וזה שילוב מעניין ונחמד. בצורת 7. פשוט מציירים כאן 7. למעשה מה שאני יצרתי כאן זה שילוב של כמה גוונים. אני מתחילה מבהיר שיש בו הוא על גוון ברדרן. אני ממשיכה עם צבע זהב בהיר. לאט לאט אני עוברת לצבע זהב, ועד שאני מגיעה לגוון חום כהה. בצורה כזו יש לנו שילוב של גוונים מאותו משפחה, שזה גוונים חמים, גוונים עם זהב, יש בו קצת ירקרק בפנים. הקצוות של העין אני מדגישה בצבע שחור. צבע שחור נותן לי מראה של עמוק יותר, ומדגיש לי את הקו של הצללה. כמובן שמעבר בין הצבעים צריך להיות לא מורגש. אחרי שסיימנו לבנות את ההצללה מהפאק העליון, אני למעשה מעבירה אליינר כדי להדגיש את הקו של ה-20. מכיוון שהקצה של העין שלה הוא ירוד,
אני שמה עיפרון שחור בתוך העין רק בשני שליש, בקצה של שני שליש של העין. מה שאנחנו נעשה, ללובה יש ריסים ארוכות, אבל הן יורדות למטה, אז אנחנו ננסה לעגל אותן כדי שיראו את האורך. אנחנו נעשות כאן הדבקת ריסים בקצוות של העיניים כדי לפתוח את העין, לתת לו צורה יותר אלכסונית. וכרגע אני שמה רימל כדי לשלב בין הריסים הטבעיות למלאכותיות. הצבע שאני בחרתי לשפתיים הוא צבע מאוד מאוד צבעי, ברזרת סלומון, כי העיניים מאוד מודגשות, אז אי אפשר להרגיש גם את העיניים וגם את השפתיים כדי לא לבגר את האישה. הגלוס ששמנו בצבע שקוף זה גלוס שטיפה מגדיל את השפתיים, כרגע הוא קצת מעקצץ, עוד כמה דקות תחושה של לחצות עוברת, וזה למעשה נותן מראה של שפתיים עסיסיות ומוגדלות קצת.